מפקד התחנה, הוא ותומר, למה הגעת היום? להכיר את המועמדים ולדבר איתם על יום הבחירות ועד על הימים עד הבחירות, ולבקש את המעורבות שלהם על מנת שהתקופה תעבור בשקט, על מנת שידלו אחריות וידאגו לכך שאכן התקופה תעבור בשקט. עכשיו, את מחליפה את דודו בן עטיה. את מכירה את המגזר הדרוזי? אני מכירה מצוין. אני כבר מכירה את דליה ואוספיה מצוין מתפקידים קודמים. אני חושבת שיש פה אנשים שמגיע להם שהבחירות האלה יעברו כמו שצריך. בסך הכל עיר ראויה להערכה, יפה. אני אשמח אם יבחר הכי טוב. עם מי נפגשתם? מודי חלבי. מהובה תומר, שהיא מפקדת תחנת המשטרה בחיפה. ועם מלכה חססי, הקב"ט של היישוב. והיו פה כל המועמדים, חמשת המועמדים, ושמענו סקירה ממפקדת משטרת חיפה, איך המשטרה נערכת כדי שהבחירות יהיו בחירות הוגנות, ללא הפרעות, שלא יהיו בעיות לא ביטחון ולא פגיעה באנשים. גם אנחנו מעוניינים שהבחירות האלה יעברו בצורה מאוד מאוד חלקה, עם כבוד הדדי, ובלי חס וחלילה שמישהו ייפגע, או שיהיו ריבים, או שיהיה התנגשויות בין הקבוצות. אני חושב שאנחנו צריכים כולנו להתחייב שהבחירות האלה יהיו מכובדות, וזו אחריות קודם כל של המועמדים וגם של המשטרה. אתה מרוצה? אני חושב שהפגישה הייתה בסדר, אבל זה עברת מסרים. כלומר, מה שיקבע בסוף זה בשטח, זה ההתנהגות של כל מועמד ומועמד וההתנהגות של אנשיו. גם איך הם מדברים באסיפות ואיך הם נותנים כבוד לאנשים אחרים. ומצערי הרב, אתמול ראינו דוגמה למופת איך אפשר להבעיר את השטח, כאשר באסיפה של אחד המועמדים היו דברים מתחת לכל ביקורת מבחינת הרמה, וזה יכול לצערי הרב להבעיר את השטח. אז המשטרה יכולה רק לעזור לנו, אבל האחריות היא בסוף עלינו, על המועמדים ועל האנשים שנמצאים בסביבם ואלה שעולים על במות ומדברים. אז אני קורא לכולם, בוא נשמור על כבוד הדדי ובוא לא נלך לפגיעות אישיות ולעניינים שהם ברמה נמוכה, כמו שקרה אתמול במפגש של תנועת צווה. אהובה, זה היה מפגש כאילו ביוזמה שלכם? זה היה מפגש ביוזמתי, יהיה גם מפגש כזה באוספיה. קודם כל רציתי לפגוש את המועמדים, ואני חייבת להגיד שמאוד מאוד התרשמתי, גם מרמתם וגם מאישיותם, ואני בסך הכל מרגישה שפגשתי חבורה של אנשים אחראיים שתדאג שאכן הבחירות יעברו בשקט. סלמן חלבי, עשיתם את המפגש הזה כמסודי כזה, מפגש כזה? לא עשינו את המפגש הזה, המפגש הזה בוצע והוזמן על ידי המשטרה ואנחנו שמחים לכך. העלינו בפני המשטרה את כל הבעיות שיש בדליה עוד לפני הבחירות, את כל הסיפור של השריפות ואת כל הסיפור של האלימות שיש בכבישים, גם תחבורתית וגם טרקטורונים וכל מיני גורמים שמפריעים לנו פה. גם הצענו את מה שצריך, את התגבורים ליום הבחירות ואת הקטע הזה שחלק ממה שקורה יכול להתפתח לאלימות מיותרת מבחינתנו. אנחנו תקווה שכולנו ביחד, כולל המשטרה, כולל המועמדים, כולל בכלל כל בעלי המפתח ודליה, כל בעלי העמדה המשפיעה ודליה ייקחו אחריות והדברים האלה יעבדו ויהיה פה חגיגה לדמוקרטיה ויתנו את ה... וכולם נקבל יום בחירות דמוקרטי למדרן, ומי שיזכה כולנו נברך ונמשיך איתו הלאה. בסך הכל הבחירות זה יום אחד ועובר, וכולנו, כולנו בלי יוצא מהכלל מאחלים שהדברים האלה יעברו בצורה הכי יפה. אוקיי, שיהיה בהצלחה שלנו. פסח חלבי, המפגש הזה היה חשוב להתקיים? מאוד חשוב, כי אנחנו ראינו בשבוע שעבר שיש הסתות, יש אנשים שחושבים, שכחו שהם חלק מדלית הכרמל, התחילו לדבר בצורה לא ראויה ולא נכונה בדלית הכרמל, ואני מודיע פה שהאחריות תיפול עליהם כל מה שיקרה. אנחנו כפר אחד, משפחה אחד, אכפת לנו את הכפר שלנו, התושבים צריכים להיות אחים. ביום הבחירות זה בחירות דמוקרטיות, כל אחד יביע את דעתו לפי רוחו, לפי מה שהוא חושב, ואין מקום להסתות בין התושבים ובין המועמדים. אני כולי תקווה שנעבור את זה בשלום, כי כולנו אכפת לנו את הכפר, את המצב שאנחנו נקלענו לו צריך לתקן, כי מצבנו קשה, ואלה שחושבים להיות גיבורים ו...
הם האחראים על דליה היחידים. אני מודיע פה שדליה תלכרמל לא לאחד, לכולם. שאף אחד שלא יחשוב דליה תלכרמל לאבא שלו ולאמא שלו. דליה תלכרמל לכל תשמי דליה תלכרמל, ויש זכות לכל אחד שיבחר ויבקר. לכן זו דמוקרטיה, אנחנו מאחלים הצלחות לכל תושבי דליה תלכרמל, ומי שיצליח הוא ינהל את העניינים ואנחנו נברך אותו. תודה רבה. תודה רבה לך. כרמל נסרדין, מה יצא מהמפגש הזה? הגיע מפקדת משטרת חיפה לפה לעדכן אותנו על המצב הבטיחותי והביטחוני בדאלית כרמל לקראת הבחירות, ולבקש מאיתנו שכולנו נשמור על סדר ועל מצב נורמלי, ולא להביא לרמת המוטיבציה של האנשים שלנו לרמה יותר גבוהה, וכל המועמדים הסכימו שזו צריכה להיות הדרך. אני חושב שאנחנו די בוגרים, כל אחד מאיתנו, אין לנו שום בעיה אישית בכל הנושא הזה. אני וגם שאר המועמדים העברנו לה שהבעיות שלנו הן לא מתגמדות דווקא ביום הבחירות. אנחנו חושבים שיש הרבה חוסר סדר בדאלית כרמל, וודאי וודאי שהמשטרה היא לא מליץ יושר שהיום תבוא ותסביר לנו את הדברים האלה עכשיו, אבל אין ספק לחדד את הדברים האלה ולהעביר אותם לכל המועמדים שיקבלו אחריות נכונה על האנשים שלהם, זה חשוב מאוד. ובסדר, אוקיי, זה עבר. הנושא של הדברים של אכרם חסון נאמרו היום, עלו בישיבה שלכם היום? לא, אבל אני לא דיברתי באופן אישי ולא רציתי לנהל את המערכה הפוליטית או להגיב על הדברים של אכרם חסון מול מפקדת משטרת חיפה. זה לא המקום וזה לא הזמן, אבל חלק מהמועמדים דיברו על הצורך לשמור על איפוק ועל אווירה טובה. אני אומר, גם אני מתחייב כרמזי חלבי לשמור על האווירה הטובה, על הכבוד של האנשים, גם על הכבוד של המתמודדים, לנהל איתם ויכוח פוליטי, ויכוח על תוכנית עבודה, על חזון, ולא ויכוח על החיים האישיים של מישהו. ואני רוצה להגיד לך שברגע שאנחנו יורדים לרמה כזאת, אז חבל לדבר על המשטרה ולתת לבקש מהמשטרה שתפתור לנו את הבעיות. את העניינים האלה אנחנו צריכים לסדר בינינו. אני חושב שמי שפגע באנשים החיים והמתים צריך להתנצל על כך ולהתבייש. אתה יודע מה, אני מתבייש שהאיש הזה היה ראש העיר שלי, כי הוא לא ראוי בכלל לייצג ציבור, ולא במקומות שיש בהם אנשים מכובדים שמנהלים ויכוח דמוקרטי וויכוח ענייני לטובת הציבור ובענייני ציבור. אז אני חושב שאתמול הם הורידו אותנו לשפל המדרגה. זה לא קרה מאז 1951, מאז שנוסדה המועצה המקומית בדליה, שירדנו לשפל המדרגה הזאת. אבל מתאים לאנשים האלה, זו הרמה שלהם, וזה מה שאני רוצה שהציבור ידע, ואת התשובה הם יקבלו בקלפי ב-18 באוגוסט 2009.